חשבון נפש, להסתכל אחורה ולהסתכל קדימה. אנחנו מסתכלים אחורה על המקום שבו שירה ואני לפני 10 שנים הקמנו את המקום, והיו לנו המון חלומות. חלק מהן הגשמנו, וחלק עדיין לפנינו. נספר לך קצת על החלומות שהוגשמו. חלמנו שהרקדנים של מוזה יגיעו להישגים גבוהים ברמה ארצית, ורקדני מוזה השנה זכו מקום ראשון בארץ בתחרויות ארציות, בבלט קלאסי, היפ-הופ ומיוזיקל. וכבוד מאוד גדול. עבודה מאוד מאוד מאומצת של טובי Thank you.
היית רוצה להודיע? ראיתי את הרכב שלך. איך? ראיתי את הרכב של אבא. אבל אני לא יודע איפה הוא. הנה, זה לאבא. איפה אבא? הנה. את הפלאש. Thank you.
Okay.
seat, staring sadly at his feet, clutching pictures of past lovers at his side. Stood at the table where she sat and removed his hat in respect of her presence. Presents her with the pictures and says, these are just ghosts that broke my heart before I met you. These are just ghosts that broke my heart before I met you. Opened up his little heart, unlocked the lock that kept it dark. Read a written warning, saying, I'm still mourning. Of a ghost, of a ghost, of a ghost, of a ghost that broke my heart before I met you. Lover, please do not fall to your knees. It's time, like I believe in everlasting love. So he went crazy at 19, said he lost all his self-esteem. Couldn't understand why he's crying, crying, crying. Yes.
feel as though I wasn't alone. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. When you smiled over your shoulder, for a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think you should get some rest. I'm just a fool boy. Oh, oh, oh.
כל הרקדנים לשבת. אוקיי, מגיע להם עוד פעם מחיאות כפיים. באמת הם מרגילים. ומופע קטנטני מוזה זה מופע שהוא לא קל בכלל ולא פשוט להפקה. זה ילדים קטנים עדיין, והם גדולים מהחיים, לא מרגישים שהם קטנים, תקתקו את המופע כמו שצריך. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה לכל המורים המדהימים שלנו. יש לנו צוות של 17 מורים ופסנתרנים, ואני נורא נורא אשמח שכל המורים שנמצאים איתנו היום, כי כל יום כמובן מורים אחרים מלווים אותנו, שיגיעו ויעלו להקהל, שיקבלו מתנות גם. אז יוליה גרדשניק, המורה לאה קודם. כהן. עדי בוקאי. היא המורה שלנו למודרני ולהיפופ. עדי נפרדת מאיתנו השנה ללימודי תואר שני, אחרי 8 שנים שהיא עובדת איתנו ומלווה אותנו ומגדלת את הדור. אז עדי, את מהממת ואנחנו מאחלים לך בהצלחה. את מהממת. תענוג לעבוד איתך. בובה. נוי מילר, המורה שלנו לקלאסי. שרקדה פה הערב, כפי שראיתם. כבר יש ממשיכה איתנו כמובן. חיה שטח, המורה שלנו לקלאסי, של הלהקה הקלאסית שראיתם. נראה לי שמאחורי הקלעים, אוקיי. מי איתנו היום? רגע. רגינה גורדניצקי, הפסנתרנית שלנו, המדהימה. אוקיי, יכול להיות שפספסתי, אני כן מוצאת לנכון להגיד את שאר המורים. אפרת הנדלר, המורה שלנו לרפרטואר בבוגרים. ליסל בק, המורה שלנו למחזות זמר. ראיתם פה שתי עבודות שלה, מדהימות, את העבודה עם החליפות האדומות והעבודה עם הכובעים, שהיא באמת מיוזיקל אמיתי. רפאל בנימין, המורה שלנו להיפ-הופ. אור אביגד, המורה להיפ-הופ, שפיתו ג'-ד', דין קרפו, שמורה להיפ-הופ. סיוון קרמונה, המורה של הלהקה, של להקת ההיפ-הופ, שהחל משנה הבאה כבר יוצאת לתחרויות, כמו ה'-ו', שאגב זכו. אמרנו את זה? בטח. אוקיי. חן אדרי, המורה שלנו למודרני, למחר מודרני. יואב גרינברג, המורה לרפרטואר. הילה עופר, המורה לתיאטרון משחק. לודמילה ודימה, שלא הזכרתי, הפסנתרנים שלנו. תודה מיוחדת וענקית, ואני חושבת אולי הכי חשובה פה, זה לכל מי שעוזר לנו מאחורי הקלעים. אתם, חלק מההורים הגיעו פה, הם ראו ככה מה קורה מאחורי הקלעים, אתם לא מבינים מה קורה במהלך המופע. מה שקורה ככה שאתם רואים זה עוד בקלים. אז זה צוות ענק של אנשים, ואני ממש ממש אשמח אם הם יעלו לכאן. זה אימהות, זה תלמידות שמלוות אותנו כבר שנים, חלקן נחום ועידן, וזה פשוט, אין, אני מרגישה כזאת עם הילדות הפרטיות שלנו, ויוליה וענת ומורן, אמא של נאיה, זאת אומרת, זה באמת פוחדת לפספס, אז אנחנו מתים על כולם. ולילית, שגם מצלמת את האירוע היום, תודה לילית. מושלם, תודה מותק. למרות שאני כל היום חוטף ממנו צעקות, שתדעו. אישה מוכה. לאורן מנצורה, צלם וידאו. אורן המתוק, שהיה רקדן לשעבר. לנורית מוזס, צלמת הסטילס. לחברת פרימה דנס, ולמירי רוג על התלבושות הנפלאות שראיתם פה הערב. ובאמת, אני חושבת שהכי אחרונים זה אתם, בזכותכם זה לא היה קורה. שאתם מפרגנים לנו, שאתם מאמינים בנו, שאתם נותנים, מפקירים במובן החיובי, נותנים את הילדים שלכם בידיים, שבאמת אנחנו מנסים לתת להם את הכי הכי טוב שלנו. ואנחנו אוהבים אותם, ואני חושבת שבאמת המתנה הכי הכי גדולה שהם מקבלים לחיים זה באמת להעצים את עצמם ולדעת שהם יכולים לעשות כל דבר שהם רק ירצו אחר בחיים. וכמובן תודה רבה לשירה ואורית שהם ניצחו פה על כל המופע, וכמובן יש לנו גם את מה
מאיה עוזרת, מאיה בסקנה זקשי בבקשה, עוזרת גם באקרודנס, גם בגיל הרך, את כל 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 המפעים. תודה רבה. ודבר אחרון ובאמת חשוב, השנה ההרשמה תהיה מוקדם מהרגיל, ננסה אפילו לעשות אותה דרך האינטרנט, אני ממליצה לכם באמת לדבר איתנו, לקבוע איתנו פגישות, החל מה-22 ביולי כבר ההרשמה, ובאמת יש הרבה הפתעות לשנה הבאה, אז שיהיה לכם חופשה נעימה, ותהנו, הילדים המתוקים שלכם. לא לגעת במסך, לא לגעת במסך.